שלום לכולם, כאן לירם פיפה וליטאי גיימינג. והיום אנחנו נעשה תחרות פודראפט והמפסיד הולך לקבל דלי קפוא של מים הישר אל הגוף. וקדימה, אנחנו נעשה את הפודראפטים ונחזור שנראה את התוצאות. אז זה הדראפט שיצא לניתאי, שימו לב, 96 כימיה, 88 רייטינג, מסי 97, סוארס 98, רונלדו 97, חמאס 88, קסיה כקשר, בניאט וגולי כמגן ימיני, רמוס, אדיל רמי, סיירה ואלווס. וזה הדראפט של ניתאי, 184. אז אני אעשה את הדראפט שלי ויחזור אליכם שהכל יהיה מוכן. טוב, אז זה הדראפט שלי, שימו לב, מסי 99, רונלדו 99, מורטה 81, דני סוארס, לא מכיר, שוורס, בייל 88, פפה 84, פיקה 85, פרננדו וסיליסן. איזה דראפט, וכמובן שאני המנצח, 186, לא היה לי כוח לסדר את המחליפים, אז זה מה שיצא. ועכשיו נעבור לדלי. אז הנה הדלי, הנה ניתאי. אז רגע, והנה ניתאי, הוא לשפוך על עצמו. קדימה, שפוך. איך זה היה נעים? לא, נשאר אותי כבר. טוב, אז יאללה ביי, נתראה בפרק הבא. יאללה ביי.